אוקיי, אז מה שיש כאן בעצם זה מעדן פירות יער ויוגורט עם שני קישוטים קטנים שמוסיפים לזה גם מבחינת הצבעוניות אבל גם מבחינת דברים אחרים או יתרונות אחרים. המרכיב הראשון של המאכל הזה הוא כמובן פירות יער, שאי אפשר להשיג אותם טריים בעונה הזו, אנחנו כבר באוקטובר, אבל אפשר להשיג אותם קפואים כל השנה, מייבאים אותם מאירופה, והפרי הקפוא שומר בצורה יפה על המרכיבים התזונתיים שלו. למעשה המרכיב שנותן את היתרון העיקרי לפירות היער הוא נוגדי חמצון, שמעניקים לפירות היער את הצבעים העזים שלהם, בין אם זה צבע שהוא נוטה לאדום יותר או לסגלגל, במקרה של הפטל השחור, שהצבע שלו הוא יותר סגלגל או בורדו. ונוגדי החמצון האלו שהזכרתי מקודם הם טובים מאוד לשמירה על בריאות של הלב וכלי הדם וגם למניעה של מחלות כמו דלקות פרקים וסרטן. אז לקחתי בעצם חופן גדול של פירות היער האלו, אני אוהב את הפטל השחור, והנחתי אותם בתוך קערית ההגשה. הוספתי לזה יוגורט כבשים, שבדומה ליוגורט שהוא מחלב עזים, הוא קל יחסית לעיכול לעומת חלב פרה. ויתרון נוסף שיש לחלב הכבשים הוא העובדה שהם עשירים, שהחלב הזה, הוא עשיר יותר בסידן לעומת חלב עזים או חלב פרה. אז הוספתי בערך כוס של היוגורט מעל פירות היער. ומה שעוד הוספתי, שני מרכיבים נוספים, כפית של דבש ועוד כפית קטנה של ממרח אגוזי לוז, שמאתרים או חותמים בעצם את המנה. ההיגיון שמאחורי השילוב של המרכיבים האלו הוא גם בגלל שהם נותנים מתיקות ומאזנים את החמצמצות של היוגורט ושל הפטל השחור, וגם יש לכל אחד מהם יתרונות בפני עצמו. הדבש אנחנו יודעים שהוא עוזר להפחית את הסיכון למחלות נשימתיות שונות, ועכשיו כשאנחנו לאט לאט מתקרבים לחורף, המועד שבו אנחנו בדרך כלל נוטים יותר ללקות במחלות של דרכי הנשימה, אז חשוב עוד יותר לשלב דבש בתפריט היומי מהרגיל. והאגוזי לוז, ששוב השתמשתי בממרח שלהם, עשירים בשומן מסוג שמועיל לגוף שלנו, וגם עשירים במינרלים שונים, וזה בדומה לאגוזים אחרים, למשל כמו מינרלים מסוג אבץ ומגנזיום. אז המנה הזו יכולה לשמש גם כארוחת ביניים, וגם אפילו לפעמים כארוחת בוקר. אז שוב, גם כמנה וגם כארוחה בתיאבון.